אוקיי. היי, שם של משפחה? איציק שמגל. שמגל. 275! אוקיי, תעודת זהות. טעם, לך. בהצלחה. אמרת, סימנת את 275, שתיתי? כן, בטוח. טוב, כדאי שנתחיל לסדר את הרשימות, לראות שאין אנשים שפספסנו בדפים שלנו, מבין? אבל אתה יודע מה אם לא נעשה את זה? טוב, אולי די, אנחנו צריכים לעשות את זה כל חצי שעה. לא חייבים לעשות את זה כמו סאחים, בדיוק את מה אוקיי. שאמרו לנו. אפשר לספור גם טוב, זה לא בדיוק כמו סאחים. ולא כשמחכים לך פה 200 איש בחוץ. אוקיי, אבל תירגע. אני לא... צ'יל. זה לא כזה סיפור, זה יעזור. זה כן כזה ביג דיל, כי אז אנחנו עושים עבודה כפולה, או משולשת, או מתומנת. מתומנת? מהמילה מתומן. מצולע, בעל 8 צלעות. כזה שיש בו 20 אלכסונים, וסכום הזוויות שלו 1080 מעלות, חביבי. מתומנת, מחומשת, גם אם תגידי לו משולשת זה לא יעזור. לא לימדו אותם שום דבר בבית ספר את הפינגווינים האלה, עזבי. מה קשור פינגווין? תסתכל על עצמך. בסדר. לכי להפגין בשם, איך קוראים לזה? אני הולך להפגין בכותל. תרסו את המדינה. תמות. היי, בואו נרגיע את הרוחות ונחזור לפלאפון, או להתפלל או לשרוד. טוב, אז אני פה בקלפי, המתנחל, שמואל, בואו נספר לכם ששמואל, אבא שלי, משלם עליך, עכשיו שאני פה בקלפי, תהיה סבבה, למי אתה מצביע בכלל? אתה חושב שלא... היי, שם שלה... תעודת זהות? .323. טוב, שמואל, בוא לפה. אז בגלל שעומר לא נמצא פה כרגע ויש לחץ של אנשים, אז אני ממנה אותך להיות מזכיר קלפי זמני. מה דווקא אותו? מה זה אומר? שאתה עושה את העבודה של עומר. אבל באופן זמני עד שיחזור. בוא. אוקיי, כל הרשימות פה מסודרות לפי סדר. זה לפי סדר של שמות משפחה, זה לפי סדר של מספר תעודת זהות, וזה לפי מספר הסידורי של המצביע. ואז כל פעם שמישהו נכנס, אנחנו ממלאים בכל הרשימות האלה שהוא הגיע ומסמנים אותו. חבר'ה. תגיד, איפה היית? שנייה, הייתי חייב להכניס משהו לפה. תגיד, נורמלי, תעיף את הסיגריה, זה השעה הכי לחוצה, תראה כמה אנשים יש פה, אני לא יכול לעשות את כל העבודה הזאת לבד. ירון, אתה מזכיר הראשי, אם אתה לא יכול לעשות את העבודה הזאת לבד, למה נרשמת על העבודה הזאת? וואי, פשוט שב ותעבוד. הופה, רואה שלקחו לי את המקום, אה? שמורליקו. הרבי הראשי עושה את העבודה, לא יכול לעשות את העבודה לבד, אה? צריך חוזר. שכוייך שמה. יש פה טעות. רשום שיש פה שני מצביעים יותר ממה שיש ברשימות. אוי, שיט. זו בעיה גדולה, ירון. מה תעשה? יואו, אתה מבין שזה הולך לפגוע בתוצאות של הבחירות ובכל הדמוקרטיה בגלל זה? בגללך? וואי. סתם, תקשיב, קח את שתי התעודות זהות הכי ישנות ברשימה, תסמן אותם כאילו הם הגיעו, הם בטח בני 100 או משהו, ואז זה יאזן לך את הרשימה. בפעם הבאה פשוט תעשה את העבודה שלך כמו שצריך. תתחייך, זה יהיה יפה לפנים שלך. והרעיון הזה שלך הוא ליטרלי לא חוקי. מה יקרה אם הם יבואו? מה נעשה אז? לא יודע, נתמודד כמו שעושים כל הזמן. אם היית קצת שם לב למה שקורה סביבך, אולי הטעות הזאת לא הייתה קורה. יש חוקים, אני לא יכול להתמודד עם כל הטעויות שלך. אתה עוד פעם משחק את הילד טוב הירושלים הזה שלך ומפיל את הבעיות שלך עליי?
בייסקלי, תקשיב, זה קורה כל בחירות, זה קרה לי גם בבחירות הקודמות, זה גם קורה בקלפי פה ליד. אתה רוצה שאני אצא לשאול אותם? לא, שלא תעז לצאת, אני מזהיר אותך. למה? כי מה תעשה לי? לא יודע, אבל זה מאוד לא חבר. שמעתם, הוא בא לפה כדי לחפש חברים, אה? אני סך הכל באתי לפה בשביל 3,000 שקל ברוטו שלי מהמדינה. אין כמו לעקוץ את המדינה, שמואל? מיכל, לא להתערב. פשוט ההתנהגות הזאת שלך היא כל כך זוועתית. דרך אגב, בבחירות הקודמות, נכון, המזכיר השני עשה את כל העבודה ואתה שמת עליו. אתה יודע. תזדיין. פספסתי משהו. תפסיק לגעת במפלגה הזאת, אבל די! זה מפלגה שלי. אבל זה לא... מפלגה שלי, אני סופר את זה. אני באמצע. אני סופר את הקולות. לא, תן לי לשים את המפלגה הזאת. שנייה, שקט. אין בעיה, תתערב בקריירה המפלגה. תן לי לשים את זה. לא, אני לא מאמינה. אני באמצע. חבר'ה, יש לנו בעיה. מה קרה? יש לנו פחות מצביעים עם מעטפות. מה אתה רוצה גם כן עם המעטפות שלך? ברור שיש לנו בעיה, ירון. מה הבעיה? ברור, תראה באיזה לחץ אתה. אם לא הייתי בלחץ, היו לנו הרבה יותר בעיות. תגיד, במה אתה מדבר? אתה שומע את עצמך איזה עוד בעיות יכולות להיות לנו? בספירה יש רק בעיה אחת, וזה שהספירה לא נכונה. מצאתי פה באיזה 8 בבוקר. וואו, זה מה שמעניין אותך. מתי אנחנו יוצאים כל הזמן? כל מה שמעניין אותך, כל היום הדבר הזה. לא, אני מעניין אותי להסביר לך שהלחץ שלך הוא זה שגורם לנו כל הערב הזה לעשות בעיות. אז אני הבעיה. אתה חושב שכולם אשמים? לא, הלחץ שלך הוא אשם. לחץ לא פותר, הוא רק מייצר עוד בעיות. אני אשם, לא, אתה אשם, ירון. תודה על ההערות הבנות. א', פ', אבל אומרים לך שזה לא, אתה רואה שהוא כתוב. אמרתי לך שזה לא קשר ואתה עושה לי דווקא? ירון. ביי, עומר. נו, בוא תעשה רגע שחטה. בכבוד. מה זה חיילך היום? בחוץ. כן, לא שמנו לב. זאת שבכלל, ששכחה את החתול שלה. זה שסגרנו, לא, זה היה בכלל... זה שכמעט הקטע על שמואל, זה היה השיא. טוב, זה לא היה מצחיק בכלל, פשוט הריח של הטונה, של הסנדוויץ' שלו. טוב, אבל תשמע, תכלס, באמת, אתה חייב לעשות משהו עם הלחץ שלך. זה לא בריא לך. בסדר, זה הפעם הראשונה שלי, אתה כבר עשית את זה בעבר, ברור שאני יותר לא חוץ ממך. כן, אני יודע. לא יודע, זה מזכיר לי. כשהצבעתי בבחירות הקודמות, היה זה מזכיר לחוץ, ממש לחוץ, אבל כשהייתי מאחורי הפרגוד, שמעתי אותו צורח על כולם כזה, מחלק פקודות ועצבים. מה שאני עשיתי בסופו של דבר. מה, איפה הצבעת? האמת שפה. וואלה. ואתה? איפה אתה היית מזכיר? האמת שפה. מעניין אם היית ב... כן, הייתי. תשמע, הייתי בדיוק כמוך. אתה היית? הייתי אותו דבר בדיוק. תשמע, זה... כנראה מין מעגל לחץ של בחירות כזה שמעבירים ממזכיר למזכיר. אתה תראה, שנה הבאה אתה תעביר את זה למישהו אחר. ממש, לא עושה בחירות כאלה בחיים שלי. כמו שאני אמרתי, עד שנזכרתי בכסף עוד פעם. 3,000 שקל ברוטו. 3,000 שקל ברוטו, מאדר פאקר!